כרמל, שהיא למעשה קצת רופפת בידי הרבה אנשים ולא יודעים את הדין מתי לברך ומתי לא לברך, ואם לברך אז איך לברך, מהם התנאים לברכה. אז דבר ראשון צריך לדעת שמרן בסימן רשיות ת' כותב שברכת הגומל מברכים אותה על ארבעה דברים. בסימנך, אומר מרן, וכל החיים יודוך סלע. חיים, ראשי תיבות, חבוש, ייסורים, ים, מדבר. חבוש, אדם שהיה בכלא. אדם שהיה בכלא ויצא מן הכלא צריך לברך ברכת הגומל. ייסורים, זה אדם שהיה חולה. עלה למיטה, נפל למשכב, חולה פירושו של דבר שלא יכול ללכת ברגליו. הוא שוכב במיטה, לא יכול לזוז. אף על פי שאין בו סכנה. עצם העובדה שנפל למיטה, ומחלוקת מרן והרמה, כמה זמן. לדעת הרמה, אשכנזים, רק אם נפל למיטה שלושה ימים, אז מברך ברכת הגומל. לדעת מרן, אפילו יום אחד נפל למשכב, מברך הגומל. למה? כי יש גמרא במסכת שבת. הגמרא אומרת, עלה למיטה דומה כמי שעלה לגרדום. ולכן צריך לברך הגומל גם על יום אחד לדעת מרן הספרדים, אפילו יום אחד, נפל למיטה עם חום גבוה. גריפה, שמיפה, לא יודע איך קוראים לזה, איך ויראלי, שמיראלי, זה לא מעניין. במיטה, לא יכול לזוז, שפעת, לא משנה, חום. צריך לברך ברכת הגומל. ים, המפרש בים, דיינו אדם שנסע באונייה בלב ים, ולדעת מרן הרב עובדיה בספרו, חזון עובדיה הלכות ט"ו בשבט, חזון עובדיה ט"ו בשבט, ששם יש הלכות ברכות, גם מי ששוחה בים צריך לברך ברכת הגומל. בבריכה לא, בים כן. חבוש ייסורים, ים, מדבר. מה זה מדבר? המפרש והוא יוצא בשיירה. הוא הולך הולכי מדברות. היום בימינו, אומר מרן, בכל גלילות ארץ ישראל ובכל גלילות הספרדים נהגו לברך גם בעיר. למה? אומר מרן, מכיוון שכל הדרכים בחזקת סכנה. והאשכנזים לא נהגו בזה. זאת אומרת, ספרדים שנסע בעיר מהלך, אומר מרן, שיעור פרסה. פרסה, סיור של נסיעה, מהלך 72 דקות, מברך ברכת הגומל. 72 דקות זה לא שהוא היה תקוע בפקק. אני מדבר על אחד שנסע. נסע מפה לירושלים, הלוך ושוב ביחד מצטרף ל-72 דקות, גם אם הלוך ושוב מצטרף. גם אם היה ביום נסע לירושלים ובלילה חזר זה מצטרף, הוא מברך ברכת הגומל. רק ארבעה האלה צריכים להודות. ארבעה, חבוש, ייסורים, ים, מדבר. למה? ברכת הגומל נתקנה במקום קורבן תודה, ואלה כל הארבעה צריכים להודות, כמו שכתוב במזמור שבתהילים, הודו לה' כי טוב כי עולם חסדו, יאמרו גאולי אדוני אשר גאלה מיד צר ומארצות קבצה עם אזרח וממערב מצפון ומים. טעו במדבר בשמעון דרך. הנה מדבר. אחר כך יורדי הים באוניות עושה מלאכה במים רבים. אחר כך יושבי חוסר וצלמוות אסירי עוני וברזל, זה החולים. כן? כל אלה... אסירי עוני וברזל זה מי שנמצא בבית הסוהר. ממילא כל הארבעה האלה מוזכרים באותו מזמור בתהילים, ולכן כל הארבעה האלה חייבים להודות. יפה, אז ממילא כל הארבעה האלה חייבים להודות. שאר דברים לא מברכים הגומל, כן. נכון. ולא משנה, מצידי שיזה 400, דרך רגילה, כמה זה לוקח? זה מה שזה לוקח, זה הזמן. מהירות נורמלית, מהירות מותרת, זה הזמן. זה נקרא 72 דקות. לא שעכשיו הדרך לוקחת באמת לכל אחד במציאות 40 דקות, 45 דקות כל צד, והוא עשה את זה ב-25 דקות בגלל שהוא מטורף ורוצח. זה לא עושה כלום. אחד שמטורף ורוצח, זה צריך אולי לתת לו מלכות, זה יכול להיות. אבל זה לא אומר שבגלל זה... או נפטר מברכת הגומל, אני לא יודע, אולי צריך, אני לא יודע בכלל, באמת זה שאלה. אחד כזה, אם מותר לו בכלל לברך, אני לא יודע, אם זה לא בוצע ברך, זה רשע. ככה לא נושאים. אדם צריך לדעת שלא לסכן את הבריות. חבוש, ייסורים, ים מדבר, אלו הארבעה דווקא.
ולא כמו שיש מישהו שנפל מסולם, נפל מפיגום, נפל מקומה שנייה, והיה לו נס, קם ולא קרה לו כלום, אפילו שריטה. מי שמברך ברכת הגומל על דבר כזה, ברך ברכה לבטלה. במקום להודות לקדוש ברוך הוא, עבר על איסור מדאורייתא שלא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. אסור. אפילו אם ניצל מתאונת דרכים קשה, נכנס באוטובוס ועשה אותו פיתה, והוא יצא מתוך האוטו שלם, אין ברכת הגומל. אין דבר כזה ברכת הגומל לדבר כזה, זה נתקן רק על ארבעה ולא יותר. ולכן מי שמברך על שאר דברים, לדעת מרן ברך ברכה לבטלה. האשכנזים כן מברכים על זה. מרן כותב, לגבי ברכת שעשה לי נס במקום הזה. אומר מרן ברשיות ת, מה יהיה הדין אדם שנפל עליו אריה? קפץ עליו אריה והוא ניצל. או שבאו לו ליסטים בלילה ורצו להרוגו. או שנפל ממקום גבוה, אומר מרן, יש אומרים שמברך ברכת שעשה לי נס במקום הזה. ויש אומרים שלא מברך. למה? שאין מברכין אלא על נס היוצא מגדרי הטבע, כגון שנברא לו מעיין במקום שאין שם מים. אבל שקרה לו דבר כזה, אומר מרן, זה דבר שבמציאות שיכול להיות. ולכן זה לא נס היוצא מגדר הטבע, ולכן אומר מרן על זה, בגלל הספק הזה, ספק ברכות להקל, ונכון לברך בלא שם ומלכות. דהיינו, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. באותו מקום שהוא יעבור, שקרה לו הנס, יאמר כך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. כן, זה לגבי העניין. עכשיו, איך אפשר לברך ברכת הגומל? כן. כן, רק אם הקול שלך יהיה יותר גבוה, נשמע. כל יולדת נקראת חולה שיש בו סכנה. מחללין עליה את השבת. היא חולה שיש בו סכנה. וכל לידה היא סכנת נפשות, בין לעובר ובין לאמא. ולכן דינה כחולה וצריכה לברך. כן. יום אחר לא מצטרף. לא. זה לא. איך מברכים ברכת הגומל? מהם התנאים? צריך שיהיו לפחות 10. אי אפשר לברך ברכת הגומל ב3. צריך שיהיו 10 לפחות במקום, ושניים מהם תלמידי חכמים, שנאמר, וירוממוהו בקהל עם. כמה זה קהל? 10. ובמושב זקנים יהללו. מה זה זקנים? זקנה חוכמה, זה תלמיד חכם. כמה זקנים כתוב פה? זקנים, לא כתוב זקן, 2. יש מחלוקת האם השני זקנים שיהיו פה, התלמידי החכמים, זה 2 מתוך ה-10 או מחוץ ל-10? דהיינו 10 או 12. להלכה מי שסומך גם 10 שבתוכם 2 תלמידי חכמים, זה טוב. ואם אין תלמידי חכמים, יכול לברך גם כשיש שמה אברכי כולל, גם זה. ואם אין, אז בשבת נהגו לברך ליד ספר תורה, שאנחנו מחשיבים ספר תורה ודאי כמעמד של זקנים. ולכן נהגו לברך אחרי עלייה לספר תורה, או גם לאו דווקא עלייה לספר תורה. לא היה לו עלייה, יבקש מהחזן, רגע, תן לברך הגומל, יעמוד ויברך ברכת הגומל. זה הכללים שצריך יהיה לפחות 10, ושניים מניו תלמידי חכמים. האם אפשר לברך ברכת הגומל בלילה או לא? זו מחלוקת. יש דעה שאומרת שלא. למה? מכיוון שזה בא במקום קורבן תודה, ואין מקריבים קורבנות בלילה. תחתחילה לא לברך בלילה. בדיעבד, שברך, ודאי שיצא איזה חובה. לכתחילה, לא לברך בלילה, עדיף לברך, צריך להיזהר לכתחילה לברך ביום. לכן אישה יולדת, שעושים לה בבית זוהר, ברית יצחק לילד, ורוצה לברך באותו מעמד, אם עושים את זה, שעושים את זה בלילה, עדיף שתמתין ליום ותברך את זה בברית המילה. תאמר למוהל, רגע, בקש מהציבור רגע להמתין, תעמוד מאחרי הפרגוד ותברך, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הגומל לחייבים, טובות, טובות ולא טובים. כי מי שאומר טובים, הוא שינה את כל המשמעות. מה פירוש המילים הגומל לחייבים טובות? הקדוש ברוך הוא גומל לא לחייבים טובות שהוא חייב לך טובה. לא. הגומל לחייבים, אף על פי שהבן אדם הזה חייב והוא רשע, הוא לא בסדר, בכל זאת ברור העולם נותן לו טובה. המילה חייב מלשון לא טוב. הגומל לחייבים טובות. אם אתה אומר גומל לחייבים טובים, איך זה יכול להיות? הוא חייבים והוא טובים.
או שהוא חייבים או שהוא טובים, תחליט מהו. לא. הגומל לחייבים, מה הוא גומל להם? טובות, שגמלני כל טוב, והציבור עונים לו. אמן, קודם כל לענות אמן, יש כאלה ישר צועקים, אל שגמלך, רגע, מה עם אמן, איפה הלך? קודם כל תברך את השם, אמן. האל שגמלך כל טוב, יגמלך כל טוב סלע, ועל זה הוא עונה עליהם, יהי רצון. כך צריך לעשות. אז ברכת הגומל, רבותיי, צריכים לדעת שגם נשים חייבות בה בדיוק כמו הגברים, בלי שום שינוי כלל ועיקר. זהו הדין של ברכת הגומל, ואין הבדל בזה בין איש לאישה כלל ועיקר. ואם רוצה, אישה רוצה, יכולה לבוא בשבת לבית הכנסת ולברך בעזרת הנשים ברכת הגומל. או לחילופין, היא מתביישת לברך ובעלה נסע באותו שבוע 72 דקות, הוא יכול לברך ולכוון להוציא אותה ידי חובה. וזה לאו דווקא בעלה, יכול להיות גם איש אחר. שהוא הולך לברך הגומל, יגידו לו, תשמע, אשתי פה, תכוון להוציא אותה ידי חובה, יכוון להוציא ותכוון לצאת. וממילא היא יוצאת מדין שומע כעונה, ככל הדינים של הברכות. כן, זה לגבי התנאים. עכשיו, מתי צריך לברך ברכת הגומל? תוך כמה זמן? לכתחילה, ברכת הגומל תעשה, אומר מרן, תוך ג' ימים, תוך 3 ימים למאורע. ובדיעבד, כל זמן שיזכור. אפילו אחרי שנה, אם לא זכר לברך, שנתיים, אם לא זכר לברך, יכול עדיין לברך, כי הברכה הזאת היא לא תלויה בזמן, ולכן לכתחילה, כמו שאמרנו, תוך ג' ימים, צריך מאוד להקפיד בזה, לכתחילה לעשות את זה בזמן, תוך ג' ימים, ותודה רבה. ובדיעבד, כמו שאמרנו, כל זמן שנזכר.